הדר ויתעלה ויתעלה על שמי דקוצ'ה ברכו. אמן. נעלה מן כל ביחתה ושירתה תושבחתה ונחמתה עד אמירם בעלמה ואמרו אמן. אמן. יש למה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. עשה שלום במרומה ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אמן. החייל יוחאי בן... לחייל יוחי בן מנחם למשפחת תיומקין, בשם הרבנות הצבאית והחברה קדישה, בשם קרוביך, מפקדיך, חבריך וידידיך, אשר באו לחלוק לך את הכבוד האחרון. הנני מבקש ממך מחילה וסליחה. כל מה שעשינו היה לכבודך, כפי מסורת ישראל וכמנהג ארצנו הקדושה. ואתה הלך בשלום ותנוח ותעמוד לגורלך לקץ הימין, אבי החיים והשלום, יהיו לך ולכל ישראל עד עולם. אמן. אמן. אחטף! שק! אש!